אם אנחנו צריכים, אנחנו צמוחים, אם אנחנו מאוהבים, מותר לנו להיות מאוהבים, אם אנחנו מרגישים אבודים, מותר לנו להיות אבודים, מותר להרגיש מה שרוצים. ומה שמשחרר את זה, כדי שאני לא באתי דלך, זה זה שאני מרשה לעצמי דברים שפעם לא הרשיתי לעצמי. למשל, להוציא צליל, שאני לא אפשר את זה, להוציא צליל שהוא דבילי לחלוטין. נכון. וכדי שאנחנו נהיה בטוחים שאנחנו פתטים, אני מבקש לכולם להכניס את האצבע לתוך האף. נכון? בגלל ממש, להכניס. וכשאני אגיד שלום, שכל אחד יוציא צליל שהוא לא יאמין שהוא יוציא אותו בחברה. אחת, שתיים, שלוש. עכשיו הנחיר השני, להכניס פורה כמו הסכנים במצורים. הסכנים במצורים, אני אחת את זה. משיכה חזקה. נכון, להכניס, נושמים עמוק. הנורה הירוקה לא זונקת, אני לא רוצה פעולה. לא רוצה אותה, לא רוצה אותה פעולה. נכון, יופי. עכשיו אני אשאל את השאלה בכלל, בשביל מה רוצים פעולות? האם אני מוציא פעולה בשביל להשיג משהו שהוא תנאי לאושרי? מה אתה? זה אנשים שלא יתרונו. פה זה כולם אומרים. אני לא עושה פעולות כדי להשיג אושר. מדוע? כי אני כבר מאושר. נכון, איך אני יודע שאני מאושר? אני מאשר את עצמי כראוי לאהבתי עכשיו. עכשיו, לא אתמול, לא בדרך כלל, לא מחר, לא בחיים, לא ביחס, לא בהשוואה. אני ראוי לאהבתי המלאה עכשיו. ותשאלו את עצמכם, מה יש בי עכשיו שלא ראוי לאהבתי? והתשובה על זה, אין. ואני נורא מדויקת. עכשיו אני עושה פעולה כדי שאני אצליח לאהוב את עצמי, אז הפעולה הזאת היא לא נכונה, ואני לא עושה אותה. למשל, אם אני מרצה, אוקיי? אני לא מרצה יותר. כי אנשים מרצים, מרצים כדי שיאהבו אותם, נכון? אבל זו לא הדרך. לא מוציא פעולות מרצות, לא עושה את זה. לא עושה את זה. הלאה. אשמה, טינה, ממש ככה, חיסולי חשבונות, פנקסנות, מותר להרגיש, מנורה ירוקה לא נדלקת, לא מוציא את זה. האגו יגלה דבר מדהים, הוא יגלה אותו. אתם לא תוציאו פעולות לפני שזה יוצא מהמקום הנכון ובאהבה עצמית. זאת אומרת, שאם אני לא מרגיש שאני אוהב את עצמי, אני לא מוציא פעולה. אני קודם כל אוהב את עצמי, נכון? עכשיו, יש פה מישהו שלא מרגיש שהוא אוהב את עצמו, שירים את היד. כן, יופי. האם הסיבה שאת לא אוהב את עצמך קשורה לעכשיו? אני לא יודע, זה מה שאת לא אוהב את עצמך? זה מה שאת מרגישה, בוא נעבור. את זה הרגשה שלך? יפה, הרגשה עולה ויורדת משתנה, מחשבות באות והולכות, נכון? את לא הרגשה שלך, את הוודאות שלך. עכשיו אני שואל אותך, אם היית הבת שלך עכשיו? הבת שלך, לא, היית אוהבת אותך? אם הייתה לך בת, היית אוהבת אותה? כן. ואם הייתה בדיוק כמוך, היית אוהבת אותה? אז היית אוהבת אותה כי הבת שלך, אבל כשזה היה את לא. נכון, מה ההבדל? מה ההבדל? זה היה. ומה עכשיו? ומה עכשיו? בשנייה הזאת. נכון? תסתכלו, איך קוראים לה? שירה, תסתכלו על שירה, כמה יפה. שירה, אל תסתכלו עליי. למה שלא הסתכלו? כי זה מביך, נכון? כי זה מביך, אני יודע, אני לא מביך אותי שתסתכלים עליי, נכון? תסתכלו אחד על השני, בבקשה. תסתכלו אחד על השני, עד שתבינו שזה מביך, זה עובר תוך שנייה. מביך, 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 מביך לא מביך. נכון, עכשיו תבינו על הרגליים כבר. תבינו על הרגליים. נכון. וואו, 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 תפיצות זה מחר, נכון, תפיצות זה מחר.